הגמרא אומרת, איפה משיח בן דוד נמצא? הרבי יהושע בן לוי אומר, הוא נמצא בפתחה של רומי, יושב עם המצוראים, אז הזוהר הקדוש אומר, מה זה המצוראים? זה פגם הברית, זה התאווה הידועה, תאוות ניוף. אז לפי חז"ל, לפי הגמרא, משיח בן דוד נמצא לא במקום כל כך פשוט. זה לא שאנחנו, או איפה, אנחנו לא יודעים איפה הוא נמצא. אבל דוד הכניס בו את הכוח לא להתייאש בשום דבר בעולם. ואז הוא מקבל על עצמו את כל הביזיונות. המשיח מקבל על עצמו את כל הביזיונות. הראשון שקיבל את כל הביזיונות בעולם, בכלליות, זה היה משה רבנו. משה רבנו קיבל על עצמו את כל הביזיונות שבעולם. אז הכתוב, יש מדרש שאומר, כף דלת 24 מיני שכינם. שכין זה מחלה שנוראית, זה כל הגוף מתמלא בפצעים עם מוגלה, וגם המוגלה יוצאת החוצה, וגם זה מוציא ריח רע. עכשיו בן אדם, ואין איזה תרופה. עכשיו בן אדם, נתאר לעצמנו שלא יהיה לאף אדם בעולם כזה דבר, אבל כל הגוף שלו מלא בפצעים, בשכין, וזה גם מוציא ריח מאוד לא טוב, אף אחד לא יכול להתקרב אליו, אף אחד גם לא רוצה להתקרב אליו. אז תמיד הוא יושב לבד, מה הוא מרגיש? כל היום הוא רק מנקה מעצמו מוגלות, והוא מרגיש איזה ריח לא טוב יוצא ממנו. אז כאדם כזה, אומר המדרש, איזה שפלות הוא מרגיש בלב. איזה לב יש לו, על מי הוא התגאה עכשיו? עכשיו שהוא במצב הזה הוא יכול להתגאות על מישהו, הוא הכי שפל בעולם. אומר המדרש דבר נורא, 24 מיני שכין יש. ומשה רבנו דעתו שפלה מכל ה-24 מיני שכין. הוא מרגיש את עצמו יותר שפל מכל ה-24 מיני שכין. וכמעט אי אפשר להבין איך משה רבנו יכל להגיע לכזה הרגשה של שפלות. אבל זה הצדיק, זה הצדיק האמיתי. אז הראשון שירגיש את עצמו יותר שפל מ-24 מיני שכין זה היה משה רבנו. והאחרון זה משיח בן דוד. משיח בן דוד, לכן הוא יושב בפתחה של רומי, מרגיש שהוא הכי הכי גרוע בעולם. הנקודה הזאת היא שהלב שלו מתמלא באהבת ישראל, כי באמת יש לו לב טהור, באמת הלב שלו מאוד טהור, אז זה מה שאומר רבי צדוק. ואז הוא מאיר לכל נשמות ישראל. מהלב הזה הוא מאיר לכל נשמות ישראל. וצריך רק צדיק אחד, שיהיה במדרגת היחידה, וזה משיח בן דוד, ואנחנו מבקשים שיתגלה המשיח, שהלב שלו יאיר לכל יהודי. ואז כל עם ישראל ברגע אחד חוזר בתשובה. אין יהודי שלא רוצה לחזור בתשובה. אין כזה דבר, זה רק בלבולים. זה כל מיני עננים שמכסים לנו את העיניים, מלבלים אותנו. אבל די שכל יהודי רוצה. המשיח, זה האור. איך הוא יגאל את עם ישראל, הוא לא צריך זה, לעשות מהפכות בעולם. פשוט הלב שלו יאיר ללב של כל עם ישראל. כולם יעלו לירושלים, יבנה בית המקדש. אז זה נקרא תיקון הלב. זה נקרא הזיכוך. הזיכוך שבלב, וזה מאיר לכל העולם כולו.